30 מטר אורך ורוחב כזה, ואני מופיע לעינה כל שנה, כי כשלא הייתי פה, אז הכל היה מלא עם פרות, עם זבל של הפרות. אני גם השקעתי בגדר הזו, וגם אם אני מודיע להם שאני מופיע, כי אני משלם להם קצת כסף על מנת שישמרו על המקום, כשאני מודיע שאני מגיע, אז המקום נראה קצת אחרת. הם מצליחים לבוא ולסדר. מאחר והגעתי בהפתעה, כי רציתי גם לראות אם הם מטפלים, מצאתי את הקבר ככה די מוזנח, אבל לפחות אין פה סימנים שפרות היו פה מעל לקבר ודברים מסוג זה. הבית הזה, כמו שאמרתי, זה בית של סבי, כאן ביליתי המון זמן. המנטין הזה שהגיע להנה, גם סיפרתי באוטו שהוא היה מושתל על ידי גרמנים, אחר שהוא הפסיד את המשפט, אז הוא רצה להתנקם פה באנשים, ואסף את האנשים. כאן היו עוד מספר בתים, ולמטה הייתה מקולת, והוא רצה להתנקם באנשים אלו, אז אמר לאוקראינים לחפור בור, ולא פה, רק שם באחד השדות ששייכים לאבא, כי זה מוגן ככה שזה לא יכול היה לפגוע באוקראינים, אבל את האנשים הוא רצח שם. הוא בעצמו אולי לא לחץ על ההדק, אבל הוא הביא איתו את השלושה אנשים, והוא ניהל פה את כל הרצח הזה, את כל האירוע הזה. באותו יום, אמא שלי, שאנחנו גרנו בסקודניצה, אני כבר הייתי בבוריסלב, אמא שלי באה לבקר את סבא, יחד עם בת, בת דודה שלי, שהיא בת של אחד האחיות של אבא, היא באה להנה לבקר אותם, ופתאום האוקראינים התחילו לאסוף אותם. כפי שאמרתי, האוקראינים אמרו למנטין, אין גברים, הוא אמר תביאו את הנשים ואת הילדים, וכאן היה בית, הוא יושב בתוך הבית, הבור היה כבר מוכן, הנשים היו בתוך הבית הזה, ואוקראינים אחר כך מספרים שקוראים לזה בית הבכי, אבל אלו שראו את אמא שלי ללכת עם אבא, עם סבא ועם כל זה, היא לא בכתה. בכל אופן, לאמא אמרו, את יכולה ללכת הביתה כי את לא שייכת ליישוב הזה, אמא אמרה, אני לא הולכת. והבדודה שלי, שאמא הביאה אותה, מאחר ואמא נולדה פה, היא הכירה פה את כל הסביבה, אז היא אמרה לבדודה, תברכי, תלכי, הראתה לה את השביל לאן ללכת. הבדודה אמרה לאמא, דודה בואי גם איתי, אמרה, אני בשום אופן לא הולכת. כרגע אבא שלי צריך אותי יותר מה שהילדים שלי צריכים אותי. היא נשארה פה. והיו שני ילדים, כמו שאמרתי, לדוד, אחד בת 10, אחד בן 6, הילדים נתנו להם ללכת, הם הלכו לגבעה הזאת מספר צעדים, ואחר כך החליטו לחזור. חזרו להנה, ומספרים לי כל מיני סיפורים, מספרים לי בין היתר שהאימא של הילדים אמרו, זה לא יחב מה שיעשו לנו פה. וכך אספו אותם, ולקחו מהבית הזה, לקחו 10 איש, קבוצות של 10 איש, העמידו אותם איפה שאני אלך, מי שירצה יוכל להצטרף אליי, העמידו אותם מעל לבור עם מכונת ירייה, ירו בהם, כן? ואז הם נפלו לתוך הבור. לא כולם... מתי זה היה? באיזה חודש? זה היה ב-27 לאוגוסט 1941. וזה כביר פחות או יותר כמו עכשיו. זה בערך פחות או יותר משהו עכשיו. ולא כולם מתו, אחר כך הגויים סיפרו לי שהאדמה עוד רעדה ככה איזה שתיים. התרופפה האדמה הזאת, זאת אומרת שהם נחנקו שם, לא מתו. אמא שלי, כפי שאמרתי, בתוך הסירייה אחת היו 7 בני משפחה שלי. זה הסבא ושתי הבנות שלו, אמא שלי ובת נוספת, שתי הקלות שלו וקלה אחת עם 2 ילדים. כולם הלכו בשורה אחת ומספרים שהשפייה הזאת לא בכתה. אמא אמרה, לא ניתן להם את הסטספקציה לראות איך שאנחנו בוכים וצועקים, בואו נלך, זהו הגורל שלנו, אנחנו נלך. סבא היה איש מבוגר, הלך בקושי, אבל שתי הבנות החזיקו אותו מתחת לבית השכי, הביאו אותו שמה ושמה רצחו אותם. הגרמנים ירו והאוקראינים אחר כך כיסו את הבור ושמרו סביב סביב שחלילה מישהו לא יברח. את מנטין אחר כך
תפסו בהולנד, כן? ומאחר והוא היה מאוד עשיר, כי את כל דברי אומנות הוא חלק לקח לעצמו, היה מאוד עשיר בהולנד, הוא היה מקורב גם לבית המלאכה בהולנד. מלוכה. מה? מלוכה. בית המלוכה, טוב. ועצרו אותו ועשו לו משפט בהולנד. ובאו כאן הרבה אנשים להעיד, אבל למרות הכל הוא יצא זכאי. אמרו שהוא ביצע פקודה, לא הוא הרג אותם, רק הוא ביצע פקודה. הוא היה יוזם, הוא היה הורג. אחרי ששחררו אותו, אז אנחנו שוב פעם היינו מערערים בבית המשפט העליון. ושוב פעם היה רעש גדול בעיתונות, עצרו אותו מחדש. ואז בית המשפט כולו הגיע להנה לבית הזה, בית משפט מהולנד, מאמסטרדם. איזה שנה זה היה? מה? באיזה שנה? זה היה כבר יותר מאוחר, אבל הוא הרצח אותם בערך בסביבות 97, משהו כזה, משהו, הרבה יותר מאוחר בכל אופן. בכל, עצרו אותו עוד פעם, ואז בית המשפט הגיע להנה, ושאלו עדויות של כל האנשים מקומות, וברור היה שהוא היה והוא עשה, כולם העידו על כך, ואז הם החליטו להוציא את השלדים מהבור ההוא, והביא אותם לכאן. ואז כל שלט, רואים את השלדים, איך ששלט גדול מחבק שלט קטן, וככה הכניסו אותם לתוך ארונות, וכאן יש שלוש שכבות של ארונות, 124 איש, שזה רובם זקנים, נשים וילדים. ומה הם, קרה לו בערעור? מה? בערעור, מה החליטו לגביו? כשהמשפט בערעור. בערעור הוא קיבל מאסר עולם, והוא התפגר בתוך בית הכלא. בכל אופן זה היה עירור, ולכן אנחנו רואים שכאן הקבר חדש. עכשיו, במקום איפה שרצחו אותם, היו פה אנשים מקומיים שחזרו מרוסיה, אז הם גידרו את זה שם, את המקום הזה, והם בכוחות עצמם גם הקימו שם אנדרטה. אחרי המשפט שהעבירו אותם להנה, אז אותן אנשים שהיו בלבוב, אני לא הייתי, הקימו את האנדרטה הזו בלבוב, אני גם יודע את השם, פרח לי, הקימו את אנדרטה בלבוב, הם הקימו את זה ככה בלי ששלטונות ידעו, זה שלטונות, אז היו פה הרוסים, הסובייטים, הם לא כל כך הסכימו ולא כך הרשו, אבל למרות הכל הקימו את האנדרטה, והביאו אותה בשלושה חלקים לכאן, וכאן העמידו אותה והעמידו את הרוסים על הדבר הקיים, על המקום הקיים. צריך להדליק את ה... כן. אני בדרך כלל בא להנה כמעט כמו שנה, כל שנה. הייתי פה לפני שלוש שנים עם הנכדים, עם הילדים, עם הנכדים. אנחנו שמים פה את הנרות. הנה, אבל הם... יש פה הרבה דברים כאלו, הם נרבעים. כן, זה הסיפור. בכל אופן, אם אני שומע שאנשים הלכו ככה כמו... צון לטבח זה מרתח אותי. למה? כי אמא שלי הלכה בשביל לקחת את סבא מתחת לבית השכי על מנת שהוא יהיה רגוע, והיא ידעה שהיא הולכת למות והיא הלכה. ולא כל אחד הולך לעשות. ולכן היא הייתה אמיצה מאוד, לדעתי. באותו זמן היא אמרה לי, אבא שלי צריך אותי יותר. כאן אנחנו רואים את היהודי הזקן איך שהוא מחבק את הילד, והאנדרטה הזו היא די מרשימה שנכנסים לכאן. בדרך כלל, כמו שאמרתי, אני מטפל בזה, אבל המועצה המקומית, מחר והם מקימים פה הרבה בתי מלון, ולאנשים אין כל כך לאן לטייל, אז באים הרבה אנשים לכאן, רואים את האנדרטה, באים להנה. אני רציתי לשים פה שלט, אז יש לי קצת התלבטויות. למה? כי אם אני ארשום את האמת, שהם השתתפו ברצח, אז הם לא יסכימו. הם ישמידו את זה. הם ישמידו את זה. מה כתוב בזה? זה כתוב, הרוסים כתבו את זה. רדיאנסקי, גרמני, הפשיסטי, שבזמן שפשיסטים עשו את זה והם רצחו פה את האנשים. לפי דברי... לא כתוב פה יהודים? לא. אף מילה לא מוזכר ביהודים. להפך, אם אני מדבר איתם, הם אומרים שכאן קבורים גם אוקראינים. וזה לא נכון, זה שקר גס. אף אוקראיני, להפך. האוקראינים עזרו לגרמנים לרצוח את הילדים ואת הנשים. ואת האמת הזו אני לא יכול לכתוב פה, כי הם לא יסכימו. אני מתלבט באיזה שלט לכתוב. היה איתי פה ברוניצקי מאורמט, הוא הבטיח לי שהוא יכתוב, רק שאני אתן לו את הנוסח.
את הנוסח, ואני מתלבט. באמת צריך לעשות את זה בעדינות, כי אחרת ישמידו את זה. נכון.